ועדיין כשהרב התבשר, הוא הופתע? לא, אני הופתע בכלל. בכלל לא, בכלל לא הופתעתי כלל וכלל. שמחתי, לא הופתעתי. לא הופתעתי. הרב צבי, כן. מזל טוב, כמעט בן 90, הרב. כן. ואתמול ברית לילד הראשון. כן. ואיך מחזיקים את כל התקופה הזאת עם ציפייה גדולה לילד? צופים בנו אנשים כרגע, יהודים, בארץ ובעולם, שמצפים לילד, והנה הם רואים רב גדול, בן 88 עד 120, שיעריך ימיו בטוב ובנעימים. חובק, בן ראשון. כן. זה צריך להיות חיזוק גדול בשבילם. הקדוש ברוך הוא סידר את זה, שיהיה בדיוק את זה, שיהיה חיזוק גדול על ידי. ואני כל כך שמח שאוכל, שזכיתי לזה, שאוכל לשמח, לתת להם הרגשה שהם יכולים. זה לא סתם אגב שזה נכון, זה אמיתי מה שאני אומר, אני לא אומר דברים סתם. זה האמת שכל אחד ואחד, כל יהודי שמאמין בקדוש ברוך הוא, שמאמין באמת, לא סתם אומר את זה, אלא מרגיש את זה וזה, הוא יוכל על ידי שהוא בוחר לו, הוא אומר, קדוש ברוך הוא, אני יודע שלא מגיע לי. אני יודע את כל זה. אני יודע שאתה בעל רחמים עצומים. החכמנות שלך חובק את כל העולם כולו. כל אחד ואחד. בוודאי יהודי, אבל אפילו גוי גם כן, אפילו גם כן יכול לעשות. יכול לסמוך על זה. ועדיין כשהרב התבשר, הוא הופתע? לא, אני הופתע בכלל. בכלל לא, בכלל לא הופתעתי כלל וכלל. שמחתי, לא הופתעתי. לא הופתעתי. כי הרב ידע שזה יקרה? בוודאי. זהו הכל. זהו, מפני שדעתי ש... שהקדוש ברוך הוא רוצה לשמח אותי, הקדוש ברוך הוא רוצה שאני יהיה שמח. ורק אילו לא הייתי בוכה אליו ומבקש, לא היה לו, יש בכל זאת מכת רגים על, על כל אחד ואחד. מה פתאום שהוא יזכה? אבל כיוון ש... אני סומך ב-100% על זה שהקדוש ברוך הוא, כשישמע תפילתי מקרב הלב, הבחיות שלי, הוא בלי שום ספק. הרי הוא כל יכול. לא משלו, הרי הוא רוצה שאני אשמח, הוא רוצה, אבל השמחה שלי צריך להיות שזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, זהו, ואז הכל פועל, הכל נפלא. הרב, אנחנו נמצאים בזמנים, כן, שיש גם, עלול להיות גם ייאוש בעם. כן. מהתפקיד שלנו, מה... לא, זה לא ייאוש, זה בלבול. בלבול, כן. אוקיי. ואנחנו רוצים להתחזק מהרב שהוא עצמו, כן, לא התייאש באף שלב. כן, ודאי, זה... זה התחלתי בהתחלה ואמרתי לך שזכיתי שקדוש ברוך הוא משתמש בי כדי ללמד בכלל ישראל
שלא יהיה להם שום ייאוש. זהו.